לה לי לה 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 רואה בחורה שוכח הכל. עוד אחד. מעל המסגדים עולה ירח, מעל אוהבתך עוד מאוד, ושוב פרחי הספין נותנים פה ריח, ושוב אנחנו כאן מול השעון, ושוב ילדה בלי למה ומדוע, ידיי בזרועותייך אוחזות. יש משהו מוזר ולא ידוע, יש משהו נפלא בעיר הזאת, השכפים על המזח כבר עפו, והים משתתק בן אדם. זוהי יפו ילדה, זוהי יפו, שבוערת כמו יין בדם. לה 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 מה הוא נוסע על 80 בכביש הזה? אני לא מבין, אתה לא רואה אותו ואתה מתקרב אליו כמו טיל ואתה לא שם לב בכלל. נכון. אברהם, תגיד משהו. אברהם. מה יש לי להגיד? אני... הוא בוכה. תגיד משהו. משהו.